היום החי של הספירה הוא הנצח שבתפארת המשה שביעקב אבינו. כתוב שמשה מלגב יעקב מדבר, יש קשר הדוק מאוד עצמי בין משה רבינו לבין יעקב אבינו. אצל יצחק אבינו ראינו שחלק מהנצח שלו זה שהוא חי הכי הרבה שנים מכל האבות. אבל יש גם משהו מיוחד מאוד ביעקב לגבי החיים שלו, כתוב שהוא לא מת. אחד מהפירושים שלו, מהרמזים של תיתן אמת ליעקב, אמת יעקב, זה צירוף אותיות, יעקב לא מת. איך זה שהוא לא מת? הרי כתוב בתורה שהוא כן מת. אלא מה חזר מפרשים את זה? מה זרו בחיים עפו בחיים? הזרע שלו זה הבר הקר הדעבוע שהזכרנו קודם, מה שהבן הוא המשך, הוא הרגע של האבא. אם הבן חי וקיים, אז גם האבא חי וקיים. היסוד הזה והחוויה הזאת, שאם יש לי בן ממשיך, חי וקיים, אז אני חי, זו תחושה מיוחדת של היום הזה, יום החי של ספירת העומר. אחד מהפירושים של נצח הוא לקחת יוזמה. רואים את זה אצל יעקב אבינו בסיפור של המקלות, שהוא לקח יוזמה שלבן לא ירמה אותו ולא ינצל אותו, שהוא ינצח אותו. בכלל היחס שלו, השפר שלו, לחותנו לבן, שהוא מתעסק כאן עם רמאי, צריך לנצח אותו. להתנצח ולנצח. אז ככה גם כל יהודי, שכולנו בנים של יעקב אבינו, יש לפעמים איזה לבן הרמי הרמי שצריך ליזום ולנצח.